אלכס, זאתי שהופיע פה ראשונה, ושרה רומנס כזה יפה בסוף, שכל פעם מעביר בי צמרמורת. היא אמרה פעם שאתה חייב לעשות, לעשות את השיר הזה שנקרא העלייה, שממנה הכל התחיל. זה היה לפני איזה 10 שנים, וזה אומר שאני מאוד זקן. ואני לא יודע אם מישהו שמע. אולי בן אדם שם מאחורה. ואני לא יודע אם מישהו זוכר, אבל זה בטח היה ביט אחר, ואחרי 10 שנים הייתי צריך לתת לזה משמעות אחרת. אז אני אעשה לכם בית משם, ופשוט תקשיבו לזה. והוא כאן, כאן! יואו! ערב טוב לכם עוד פעם! פשוט תקשיבו לי משמעות, יא! יום יום אני בערך, גם לילה, ילדי הזהב יוצאים בלילה, מה עוד נשאר לי בחיים? הייתי בן 10 כשבאתי עם ההורים, אוהל את עצמי את אותה שאלה, משהו התפספס אצלי, עוד בהתחלה המטרה, ללמוד לעבוד, אין לי מה לשתות, לאשר לי לחשוב את דרך חזרה, אין לי דרך אחרת. גוף שלי כמו כוורת, שיט, דם שלי מזוהם, ערפל בתוכי מסביבי, שיט, אני נופל אופל בקצה שדה הראייה, מסתובב אין כלום כאילו לא היה, ארוכה ומשעמם את הדרך לקבר, מעל ומעבר, הנה אני בא. 26-9 וממשיכה לדרכי הכאב, וממשיכה ל-26-9 ואני רוצה עוד דרכי הכאב, דרכי הכבוד. זה נשמע אחרת לגמרי אז, אבל אתם יודעים מה? אני חושב שאם הייתי כותב את זה לא ב-2006, אלא ב-2016, כן? זה היה נשמע ככה. היי יו, זה נקרא מהפכה.com. כשאתה מתעורר וקם ומסתכל מהחלון על פני אותן הדקורציות, אותו המון במגורים הם לא ארמון, חדר 2 מטר, אך בחלום כל פעם אתה לובש את הכתר, אתה שולט. אמיץ נבון נעות בשליטתך, לא יצטרכו אחד ששמו הוא רובין, הוא צ'ליט צדיק, לא לעצמו, בשביל העם, בכל מילה משקל זהב ודל עוד נאמרת, סתם זה שם ופה. אולי פשוט תחזור לישון, או שאולי זה הסימן לצאת לבנות את הארמון, הרי שינוי לא יגיע סתם משום מקום, אנו עומדים ומחכים לך. מהפכה.com, התאספו כולם מסביב לעולם, כנראה לא סתם מחכים לך, זה הזמן שלך להוביל מכאן מהפכה.com. וואו, מהפכה.com, התאספו כולם מסביב לעולם, כנראה לא סתם מחכים לך, זה הזמן שלך להוביל מכאן. אף פעם לא ידעת איך, אף פעם לא חשבת מה, אבל אם לא עכשיו מתי פעם תתעורר מקום, אם לא אנחנו מי, אם לא אתה אז מי יוביל, ואם לא זה עכשיו אז כלום, אף פעם דין לא דין, והוא מתחיל להתלבש ופתאום הקירות בורחים 2 מטר, קצת 200 מטר, יא ככה זה מתחיל, והוא נחוש בדעתו, הבין, החליט ויעשה, ואף אחד כבר לא יגרום לו לסטות מהנושא, פותח דלת ויוצא, התפעמות ברחובות, ממש עכשיו משהו משמעותי הולך לי לקרות, זה לא סימן, לא עוד, לא כתובת בשמיים, מהפכה.com, הזמן לפתוח את העיניים, יא התאספו כולם מסביב לעולם, כנראה לא סתם מחכים לך, זה הזמן שלך להוביל מכאן מהפכה.com. מהפכה.com, התאספו כולם מסביב לעולם, כנראה לא סתם מחכים לך, זה הזמן שלך להוביל מכאן מהפכה.com. תודה רבה לכם.